ברת עדי מלשכת גיוס. כן. שלום, אני רציתי להגיד לך לפי מה שרשום לי במחשב קרתה טעות. לאן היית אמור להתגייס? מה זאת אומרת? איזה גיבושים היו לך? שנייה, גיבוש שייטת 13. אוקיי, ונפלת משם, נכון? כן. ואיזה גיבושים הציעו לך? צנחנים בסביבה. אוקיי, לפי הרישומים שלי פה, אתה אמור להתגייס ב-24 לחודש הזה ליחידת כפיר. כן. אוקיי, אתה מאשר? לא. אבל פה כתוב לי וזה לא ניתן לשנות את זה במהרה. אתה מרוצה מכפיר? לא. אתה יכול או לבחור כפיר או גבעתי. זה האופציות היחידות. למה? כי כתוב לי שנפלת משייטת והגיבושים האלה זה היו לחייל אחר, לנער אחר, בטעות זה הגיע אליך. איזה גיבושים? הגיבושים שקיבלת, שנפלת משייטת. בסוף אתה לא מקבל, זה בלתי אפשרי. מה זה בלתי אפשרי? בלתי אפשרי לקבל. זה מצטערת, זה לא החלטה שלי בדיוק. מה? בלתי אפשרי לקבל את הגיבושים שהיית אמור לקבל. מה זה לא הייתי? לא, מה זה לא? איזה גיבושים הייתי מקבל? אני מתכוונת לרעיונות. לרעיונות. כן. האופציות היחידות שלך זה או גבעתי או כפיר. אני רוצה מג"ב. אני רוצה מג"ב. לא, זה בלתי אפשרי מג"ב. למה לא? בלתי אפשרי, בכל יחידה אנחנו צריכים כמות מסוימת, מספר מסוימת של אנשים, ובמג"ב כרגע אין מקום, יש יותר מדי את האמת, גם צריכים לסנן ודברים כאלה. טוב, אז אני לא יודע מה לעשות. מה? אני לא יודע מה לעשות. אז אני אשבץ אותך איפה שאני ארצה? לא, זה בעייתי. אז לאן? אני לא רוצה, לא גבעתי ולא כפיר. אז מה תעשה? אני ארשום אותך ג'וב? לא. טוב, אני משבץ אותך כרגע כעוזר מש"קית. מה? עוזר מש"קית ת"ש. זה כרגע אני מדבר. טוב. טוב? בסדר. בינתיים זה התפקיד, ואם תרצה לשנות אותו, ואם ממש תלחץ, אז תשלח מכתבים ודברים כאלה. עוזר מש"ק? עוזר מש"ק, כי נתתי לך לבחור ואתה לא בוחר, אז זה בעיה, זה המחשב בחר, באופן אקראי. אז יש לך אפשרות לבחור, אתה רוצה או גבעתי או כפיר, מה תעדיף? לא יודע. אני מצטערת, דניאל, אני צריכה עכשיו תשובה. מה, אין שום דרך לשנות כלום? שמע, זה מכתבים ולשלוח מכתבים, פקסים, ועד שזה יתבצע באמת ייקח הרבה זמן, אז עדיף כבר שתהיה בגדודים, זה גם טוב. חבר שלי היה בגדודים וזה מעולה. אני לא רוצה. אתה לא רוצה גדודים? לא. אז מה אתה מעדיף, שאני אשבץ אותך כעוזר מש"קית ת"ש? חבל. אתה יכול לעשות שירות משמעותי. מה עוזר מש"קית ת"ש? מה הבאת את השטות הזאת? תקשיבי. אני רוצה להתגייס לקרבי, לוחם, וזה לא מוכן, לא כפיר ולא גבעתי, אני רוצה גולן. התפקיד של עוזר מש"קית ת"ש לפעמים גם מסוכן, תאמין לי. לפעמים אין לך קלסרים, שכל הבסיס יכול להידפק. מסתלבט עליי? לא, פשוט אני אומר לך את התפקיד עצמו, אבל אתה מעדיף קרבי, אני אומר לך. או כפיר או גבעתית, מה אתה מעדיף? למה אתה מתחבר? מה, אתה מסתלבט עליי פה? לא, אני נראה לך מסתלבט עליך. טוב, תראה. או כפיר או גבעתי. יש לך שתי אופציות, חבל שתפספס אותם.
אתה נשמע לי בחור רציני, תיקח אחת מההצעות, חבל, כי אם תרצה להגיע ליחידות יותר גבוהות, אתה יכול להתקדם משם, להגיע לפלסר או להגיע לפיקוד, דברים כאלה. אני לא מתכוון, אני רוצה להגיע או לגולני או לזה, זה לא יחידה, לא כפיר ולא גבעתי, זה לא יחידות, זה לא מה שאני רוצה, זה לא... שמע, יש לי... אני יכולה קצת לעשות בעיות לבוסים, ואיכשהו אני יכולה להכניס אותך לנחל. מה נחל? אבל מה... לא, תראה, אמרתי... דניאל, אני מנסה ללכת לקראתך, אבל אתה לא בא לקראתי. את לא באה לקראתי, מה זה? את אומרת לא כפיר או גבעתי ואני יכול לעשות לך בנחל, זה לא מה שאני רוצה. תשמע, עוזר מש"ק איתה שתפקיד מאוד מבוקש בצבא, תאמין לי. אני פשוט רציתי לדסקס איתך לפני זה, כבר יש לי 4 אנשים שרוצים את התפקיד. טוב, אני לא יודע מה להגיד לך. מה, אז אתה רוצה גולני בסופו של דבר? אם אמרתי לך, קוראים מג"ב או גולני, אין ברירה, אם את אומרת לי שאין ברירה, זה היחידות היחידות. תשמע, אני יכולה להשיג לך איכשהו, יהיה לי מאוד קשה להיות טבח קרבי. תשמע, אתה הולך עם החבר'ה, עם היחידה, נכנס איתם לשטח, מכין להם כמה רוחות ויוצא. תגידי לי, מה את עוד פעם באה להסתלבט עליי? זה משכורת של קרבי. תשמע, אני נותן לך את כל התפקידים, אבל אתה לא בא לקראתי, מה אני אעשה? או כפיר או גבעתי, אני מציע לך תפקידים. בסדר? אני לא מוכן לא לכפיר ולא גבעתי. חבל. אחרי זה אני אשבץ אותך בתפקיד שאתה לא תרצה, וזה בעיה, מאוד בעיה, היה לי הרבה מקרים שנפגשתי בזה, וזה בעיה לשנות את זה, תאמין לי. עכשיו זה הצ'אנס האחרון, חבל, תנצל אותו. טוב, תראה, אני אומר לך, או גולני, או זה הכל. או מג"ב. תשמע, זה אין לי ברירה לשים אותך טבח קרבי. טוב, שים אותי טבח קרבי, תהני. תשמע, בסדר, אני עכשיו לא תגיע אותי, למה נתחיל לעבוד על העצבים כל החרטה הזה. אני אבוא נדבר איתכם אישית, סבבה? אני פה אצל זה רב, עכשיו אני לא אדבר איתכם. סבבה? חבל, אני משבצת אותך, חבל. עכשיו תעשי מה שאתה רוצה, עכשיו לא תגיע אותי. אל תצא מעוצבן מהשיחה, בוא נדבר על זה, כי אני רוצה מאוד שתהיה בקרבי. טוב, אז יופי, תמשיכי לרצות, יאללה, אני מנתק, שלום. אל תנתק בבקשה. שלום. אני יכולה להכניס לך לגולני איכשהו, בוא נגיד ככה. בסדר, יאללה. אתה רוצה גולני? שלום. אז טבח קרבי.